אהלן חברים, ברוך הבא לעוד סרטון. היום בסרטון הזה אני הולך בפעם הראשונה בחיי למלון של 5 כוכבים. ועוד לבדי בפעם הראשונה. אתם קולטים? גם בפעם הראשונה אני הולך למלון של 5 כוכבים, וגם אני הולך לנסות את זה לבד. מעניין איך זה תהיה הרגשה הזאת, כי תאמת זה פעם הראשונה, אני תאמת גם קצת מתוח בקשר לזה, וגם דווקא זה יצא לי טוב ככה, כי אני גם בתקופה שאני מאוד רוצה להשתחרר, וגם בשביל זה אני עשיתי את זה. בלי יותר מדי פיטפוטייס, יאללה בואו נתחיל! הנה יצאנו. עכשיו ירדתי כאן בתל אביב ההגנה, מחכה לרכבת השני בנתניה. בינתיים הזמנתי לי אקסל, ככה משהו לגרון. הנה הגענו. ברוך הבא למלון דיוויד טאוור. אלא בואו ניכנס. וואי, תשמעו איזה קטע, הייתי בקבלה, ניסו לחייב אותי בפיקדון, ומשום מה זה לא עבר. מה שאמרו לי, יש אפשרות שאפשר לקבל במזומן, אז לפחות למזלי הרב, היה לי פה כספומט קרוב, ומשכתי את המאני מזומני. קומה 5, הנה אנחנו באים. הבנתי שהדמות הזאת זה היה סולטן טורקי, משהו פאשה באשה, לא זוכר איך קוראים לו. הוא מהאימפריה העות'מאנית. קבלו. היידה. מי זאת צלינה גולדס? וואו. איזה יופי, יש כאן ספה, מה זה? הנה החדר. יואו, אני מתרגש, אני במתח. יאללה. וואי, איזה דלת קשה הזאת, מה זה? אור, איפה יש אור? הנה, כאן יש. הופה, איזה חדר, יא וורדי. מה זה פה? הביאו לי יין יבש על חשבון הבית. יאללה, בואו נניח את המזוודה כאן. יאללה. וואו, חבר'ה, אני חייב לעשות לכם סיור חדר. עוד פעם סלינה גומז? מה את עושה אצלי בחדר?
אם אתם שואלים אותי למה אני עכשיו מוריד את הבגדים, כי אני רוצה ללכת עכשיו לבריכה, ויש לי רק עוד שעה להיות שם, עוד שעה הם סוגרים את מתקני הספה. צריך להזדרז כמה שיותר מהר. וואי וואי, אני על הקסקס. הופה, הנה הבגד ים. לא לגעת בירוק. מישהו רוצה לעבוד ג'ודו איתי? יאללה, בוא נלך, למה הזמן קצוב עכשיו? אני סתם מבזבז עכשיו את הזמן, יאללה. לך מהר. פעם ראשונה שאני הולך ככה מחוץ לחדר. מרגיש לי קצת מוזר, אבל בסדר, אני אתרגל לזה. וואו. וואי וואי, כמה עשן. הופה, מה יש להם להציע? תמר, אגוזי מלך. אחלה של דבר. הנה, פה אפילו יש פינת ישיבה. וגם פה. פה יש סאונה יבשה, בואו ניכנס. וואי וואי. מקודם היה פה עדים ולא אפשר לצלם. הנה אתם רואים, ככה זה נראה חמם טורקי. יאללה, בוא ניכנס בחזרה לחדר. יאללה. חזרתי. הפה. נשים את התה כאן, רק הכרטיס שלי היה בפה שלי. מעניין אותי לדעת מה זה הדבר הזה, מה זה מיסטרי בוקס? נראה מה יש בפנים. מייבש שיער. אין לי כל כך מה לעשות עם זה, למה אין לי בלורית. אלא אם כן אני אנגב, וזה לא יתייבש כמו שצריך, רק אז אני אשתמש בדבר הזה. חשבתי יש כאן משהו מיוחד. מה זה? בוא נראה. בוא נראה מה זה, לא הבנתי, בוא נראה. זה דפים ריקים. לא הבנתי, מה זה בעצם? מה אני אעשה עם זה? מה זה עושה אצלי? לא הבנתי מה הפואנטה של הדפים והמכתבים האלה. פם. זהו, סיימתי להיות בספה. עכשיו אני צריך להתלבש. איזה יופי, מה רבו מעשיך השם. יושב לי כאן באפנן, מול השקיעה, אין כיף כזה. הנה עברו כמה שעות והתלבשתי וקצת סיקרתי את החדר לראות אם יש עוד משהו, ובהתחלה גם הסתבכתי איך להפעיל את המכונת נספרסו ומשום מה הסתדרתי, וגם רציתי לראות איזה ערוצים יש כאן וזה. ועוד משהו, כפי שראיתם בהתחלה, אז ישר איך שבאתי למלון היה כבר השעה 3:45, עד שכאילו צילמתי וזזתי והסתכלתי קצת בחדר, אז ישר אני מיהרתי לשים בגד ים כי היה לי רק שעה להיות בספה. נכנסתי לבריכה, לחמם טורקי
שזה סאונה רטובה, נכנסתי גם לסאונה היבשה, לחדר כושר עדיין לא יצא לי, אבל נראה אם בהמשך אם יהיה לי אפשרות להיכנס לשם, אני לא יודע, את זה אני צריך לברר. וגם בדיוק, שמקודם היה השעה 4:45, בדיוק כשהם רצו לסגור על השעון, נראה לי זה היה מנהל של הספה, אני לא יודע מה בדיוק. אז הוא אמר לי, אמרתי לך 10 פעמים, אני סוגר כאן. הוא היה רוסי כנראה. אז אמרתי לו, סתם בשביל הצחוקי, אמרתי לו, אמרת לי רק 3 פעמים. לפעמים אני אוהב לעשות קטע לאנשים. יאללה, אני רוצה להכין לי נספרסו, אז נכין את זה. רגע, בוא נראה. מה ככה מכניסים? אני לא בטוח אם אני עושה את זה נכון. רגע, מקווה שאני לא עשיתי טעות. שנייה. צריך לשים את הכוס כאן. אולי רק אז לסגור. בוא נראה. איזה כפתור לוחצים, אני לא יודע. זה נראה לי ארוך, זה אמצע, זה קטן. אולי זה לגודל הזה, אני לא יודע. בוא נעשה רגע את זה. יאללה. נראה לי לא הפעלתי את הזה. עכשיו הפעלתי. שנייה, זה ייקח לזה כנראה דקה או פחות. מה זה? מה? מה זה לא הבנתי? זה יוצא כמו מים. מה? שנייה. זה פעם ראשונה שאני משתמש במכונה הזאת. זה נראה כמו תה, מה זה? לחצי על הכפתור השני, נקווה שזה יעבוד. למה זה לא יוצא טוב? מה זה? ניסיון שלישי, פעם שלישית גלידה. עכשיו אתה מדבר. עכשיו זה מדבר אליי. לקחתי את השחור, זה חזק. בוא ניתם את זה. זה טוב. קפוצ'ינו. קפוצ'ינו. ملخوت قدر قلت العالمي مشمت ملخوت وضون سمني خمنا كلهم نبرزو تمنك كمعاني ولقا يسبر قتلوا تلين تقمي وتقوتين عتيادين עכשיו אני עושה הליכה בטיילת של נתניה, כאן ליד החוף. יוצא להליכה ארוכה עכשיו. איזה עליות. כרגע אני פה בהליכה של איזה 15-20 דקות. אני מנסה עכשיו ללכת פי 2 ממה שהלכתי עד עכשיו. מקווה שיהיה לי כוח. למה לבינתיים יש לי כוח. אתם רואים את המקום הזה כאן? לפני שנה בדיוק אני עשיתי את החופשה עם שלמה נחמן. כאן במקום הזה, בסי טאוור.
קניתי גם כמה דברים. בוא נראה מה קניתי. קניתי בלו וקניתי גם קסטות. קסטות, 3 ב-10. מה אתה מוכר? קסטות, כמה? 3 ב-10. ומי שלא קונה מה הוא? אמא שלו זונה בת. תביא 3 ב-10. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא ענייני מזונות. טעים. ערב טוב. איי איי איי. תכננתי ללכת עד חוף ארגמן. אני אלך עד לשם, יש לי עוד 20 דקות כדי להגיע לשם. דווקא עשיתי בשכל כשאני עושה הליכה. עכשיו אני פה בחוף ארגמן. יאללה, בואו נלך לצלם כמה תמונות. מה רבו מעשיך השם? יואו, כמה תמונות, אחי. תגיד לי מה זה סמייל 2 יהיה לך? הנה, עכשיו יצאתי מחוף ארגמן, עשיתי לכם כמה תמונות כפי שראיתם, ועכשיו מה שנותר לי זה לחזור כרגע למלון. אני מאמר שאני אגיע ב-9:50. יאללה, בואו נראה אם צדקתי. איזה חמודה. נראה לי לא רוצה ליטופים, בואו ננסה. לא, נראה לי רק בשביל אוכל, לא בשביל ליטופים. למה? יש כאן הרבה אנשים אני רואה היום, אה? הרבה. הופה, חזרתי. סלינה? עוד פעם גם את? עוד פעם? מה יהיה? עכשיו צריך לנסות לשמור על שקט, אסור לי להרעיש כאן עכשיו. וואי, איזה שקט. הופה, חזרנו. יותר נכון, חזרתי. הנה, יצאתי שוב לטיילת פה בנתניה. איזה תור ארוך יש כאן. מי מתעסק זה מיקו. מי מתעסק זה מיקו. כפי שאתם רואים, השלל נמצא בידי. צ'יקו מיקו קורסון. צ'יקו מיקו קורסון. הפה, כמה דברים.
אני רואה שאת הדבר הזה צריך לאכול עם כפפות. לא יודע אם אני אשים כפפות. צ'יקו מיקו קורסון הפה. מה זה? יעלה לי את הסוכר! שים קצת קצפת. וואו, טעים. אבל מה מפוצץ בסוכר הדבר הזה? וואי, זה עדיין צריך מה זה סוכר! אתה קורס בגוף, זה עדיין צריך קורס בגוף! אבל טעים. עכשיו 20:12, מה זה? טוב, אני עכשיו כאן בחדר שלי, כפי שאתם רואים. אני את האמת עכשיו רוצה לנסות לרדת לקומה של הספה. מעניין מה הולך שם, ומעניין גם אם החדר כושר שם פתוח. הספה בטוח סגור, כל המתקני הספה, אם זה הסאונה, הבריכה וזה. אבל מעניין אותי לראות בעצם מה קורה שם, והאם בכלל החדר כושר שם פתוח. סתם בוא נראה. וואי, מקווה שלא יהיה לי בעיה עכשיו. קומה 2, הנה אנחנו באים. מעניין מה יקרה עכשיו, אין לי מושג. הנה זה אפילו סגור, אוי ואבוי. חשוך כאן. טוב, נעלה בחזרה אל החדר. הפה! איזה רגע מלחיץ זה היה. וואי, אשכרה 1 בלילה ועדיין לא התרחצתי. גם מקודם מזגתי לעצמי יין ותראו מה קרה לי. אתם רואים את כל הסימנים האלה? נשפך על היין. לא היה לי פותחן, אז הכנסתי את הפותחן של הבירה, כאילו השתמשתי בזה והכנסתי את הפקק לבפנים, וזה התפרץ עליי. איזה מעצבן זה. טוב, אז לפחות עכשיו נתרחץ, זה מה שטוב. יש להם כל מיני קרמים מוזרים, לא הבנתי מה זה. זה כאילו קרם גוף, מה שמים את זה אחרי מקלחת, אין לי מושג. נשאל את ChatGPT. תקשיבו, אני חייב להגיד, עכשיו השעה 2 בלילה, הייתי שעה במקלחת, גם צחצחתי איזה, נראה לי 10 דקות, לא זוכר כמה, והייתי במקלחת עוד איזה כמה 40 דקות, ניגבתי ואחרי זה גם עוד מרחתי קרם גוף. זה אשכרה פעם ראשונה שאני מרח קרם גוף. היה להם קרם גוף, אז השתמשתי בזה. וואי, תקשיבו, אני גם סחוט מעייפות, גם אתמול בקושי ישנתי, נראה לי זה 5 שעות, וכנראה שגם עכשיו אני אצטרך, כי גם אני רוצה לקום באיזה 6:30 בבוקר, והשעה עכשיו 2 בלילה. כי מה אני אעשה? אני גם רוצה להתפלל בין 1, וגם אני רוצה להגיע לארוחת בוקר, ל7 בבוקר. אז רואים עליי שאני קצת סחוט, ונקווה שאני גם ארדם אם אני מרגיש ככה סחוט, למה יצאתי להליכה ולרגע לא נחתי, אז יאללה, מגיע לי להירדם כבר טוב, ואני מאוד מקווה שזה לא יהיה כמו פעמים קודמות, גם כשהייתי ילד, תמיד היה לי קושי להירדם בלילה הראשון, אני מקווה שהלילה הזה אני ארדם כמו תינוק. איפה את חוגגת? מעניין אותי לראות לרגע מה הולך עכשיו בחוץ בשעה 2 בלילה, אבל אם אני רוצה, אני צריך להיות שקט, למה אני עלול להפריע לאלה שנמצאים בחדר לידי. אז אני אשמור על שקט. אתם רואים את הערפל הזה שיש לי על המשקפיים, כמה לחות. שקט כאן. וואי, אני עכשיו המשקפיים שלי ככה, זה לא עובר. לפחות מחר בבוקר שאני אניח תפילין, אני רוצה לשבת קצת כאן. מקווה שאני אקום בזמן ושאני אהיה בחדר אוכל ב7 בבוקר, כי הבנתי שהם פותחים את החדר אוכל ב7 ואני רוצה להקדים, אני לא רוצה להיות בשעה שיש הרבה אנשים, אני רוצה להגיע בנחת, ברגוע, וגם להיכנס לספה מוקדם. אני גם כנראה צריך לנוח ביום קצת. אתם יודעים, עכשיו בכלל גם אתמול עוד לא ישנתי כמו שצריך ב5 שעות, וגם עכשיו אני עומד לישון ככה. עכשיו 2, אני צריך להתעורר באיזה 6:30, 6:40. וואי, השם יעזור לי ושהשם ייתן לי כוחות, יא רבנן, ריבונו של עולם. עכשיו השעה כבר 2:30. וואי, 3, 4, 5, 6,
בקושי נראה לי לישון כמה שעות. אוף. מספיק גם אתמול בקושי, גם ישנתי פחות מ5 שעות וגם עכשיו בלילה. אבל אני מקווה לפחות שאני ארדם טוב. מקסימום אם אני ישן פחות שעות, אז לפחות אני אנוח קצת ביום טיפה. כי אני אגיד לכם מה, אני פשוט רוצה להיות בחדר אוכל מהרגע שזה נפתח. זה נפתח ב7 בבוקר וסוגרים ב11. ואני מעדיף לבוא על ההתחלה, בלי לחץ, אין עומס. יש לי הרבה דברים שאני יכול לקחת ואני אוכל לצלם כמו שצריך. אז ככה שלא תהיה לי בעיה. יאללה חבר'ה, וואי, זזתי לישון. מהרגע כשאני קם, אני פותח את היום עם גלגלון וסלטות. אני מזכיר, אל תשכחו בכל בוקר לפתוח את היום עם גלגלון וסלטות. יאללה, לילה טוב. בוקר טוב. וואי, משום מה אני הצלחתי להירדם מהר, אבל הצלחתי להירדם רק איזה 2 ומשהו כזה. וואו, אני גמור מעייפות. וואלה, רואים עליך שלא ישנת טוב, יא גמור. וואי, גם נתפס לי הצוואר. איזה בוקר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. ורסתיך לי לעולם ורסתיך לי באמונה בצדק ומשפט חסד ורחמים. ורסתיך לי באמונה וידעת את אדוני. עכשיו השעה 8, אמרתי שאני אהיה שם ב7. האמת למזלי, מזל שלא הייתי שם ב7, כי מסתבר, היה רשום שהם פתוחים ב7:30. הם כנראה שינו את זה. יאללה, בואו נלך לחדר אוכל, קדימה אוכל. מה זה חשבתי? זה מטלה כביסה. סלינה גומז מעל הבוקר, מה יהיה?
עכשיו אני אחרי ארוחה טובה. בינתיים אני נח כמה זמן, וכנראה שעוד מעט אני אלך למתקני הספה. אני את האמת לא יצאתי לספה עד עכשיו. אשכרה כבר 11:10. כן, כי גם מקודם הייתי מאוד שבע מהארוחה, וגם הייתי צריך לנוח. ככה אני הרגשתי, וגם מקודם הלכתי לחרבן, אז בגלל זה הזמן קצת טס, איך שאומרים. נראה, אולי עוד מעט אני אלך, נראה מה אני אעשה. אני מקווה שאני אוכל ללכת לספה עכשיו, למה אני בספק אם זה עכשיו עמוס או לא. תכף אני אסתכל. בינתיים בואו נראה את הנוף מבחוץ. הופה. יש כאן אוויר של ים, אני אוהב את זה. וואי, אתם קולטים על זה? עד עכשיו לא יצאתי מהחדר. גם הייתי צריך להטעין את הטלפון, אז מה שעשיתי, יצאתי קצת למרפסת להתרענן, וראיתי פה טלוויזיה. אז עכשיו אני נראה לי אלך לספה, נראה אם יש הרבה אנשים. אם יש שם הרבה אנשים, אני אנסה בחדר כושר. אם גם שם יהיה אנשים באותו זמן, אז אני אלך לים. אני מקווה שהספה לא עמוס עכשיו. עכשיו חזרתי לחדר, הלכתי לראות אם הספה עמוס, משום מה לא כל כך עמוס דווקא. יש מקום, אין מלא אנשים עכשיו, אז ככה שאני יכול ללכת בכיף שלי לשם. גם את האמת ניסיתי מקודם לקבוע, לעשות עיסוי להיום, אבל לא היה להם. אבל מה שכן, יש להם למחר, וקבעתי כרגע ב-10 בבוקר. אני מקווה שעד אז אני ארגיש טוב, לא כמו מה שהיה לי היום. אני מקווה שמחר לא יהיה לי את הדבר הזה. אני מאוד מקווה, למה אני רוצה לעשות עיסוי כמו שצריך, וזה גם האמת שזה הולך להיות פעם הראשונה בחיים. אני את האמת אף פעם לא יצא לי לעשות ספה. כאילו לא יצא לי שעשו לי עיסוי בגב, לא יצא לי את הדבר הזה. לפעמים אני מרגיש שאני צריך כאילו לשחרר כל מיני דברים מהגב, לפעמים יש לי כאבים בגב, במיוחד שאני מתאמן, אז לפעמים אני מרגיש שיש לי צורך, אני רוצה לראות איך זה. אני מאמין שזה דבר מאוד משחרר, אז למה לא לנסות? דברים חדשים זה טוב לנסות. הפחד הוא לא לנסות דברים חדשים. יאללה, עכשיו אני יוצא למתקני הספה. עולה, יורדת, עליות, ירידות, מה? יורד. תהיה החלטי, מעלית. מהרגע כשהגעתי למלון, לא יצא לי לטעום מהשוקולד הזה. אז יאללה, בוא ניתם את זה. יאללה, נפתח את זה וניתם. בוא נראה מה יש. זה חפיסה, חשבתי זה אצבעות שוקולד. יפה. חשבתי הרגע שזה שוקולד פשוט כזה. בגלל האריזה חשבתי ככה. וואו, זה נראה טוב. וואו, עוד שנייה נוזל לי ריר מהפה מרוב שזה מריח טוב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. וואו! טעים! וואו! לא ציפיתי. עכשיו השעה 6 בערב, ואם אתם שואלים אותי מה אני עשיתי בזמן השעות האלה, מ-2 ועד עכשיו, אז ככה, חלק מהזמן אני קצת סידרתי את החדר, וחלק מהזמן ישבתי קצת לראות טלוויזיה, וגם דיברתי עם כמה חברים, וכן, הזמן טס, וגם איתנתי את הטלפון, אז כל שכן, בגלל זה לקח לי עכשיו זמן. אז יאללה. בלי יותר מדי פטפוטייס, בוא נלך לים. אשכרה כל היום הזה לא יצא לי לצאת מהמלון, ורק עכשיו אני יוצא, ואני הולך לשחות. אני עכשיו פה בים, בואו ניכנס. יצאתי מהמים, והייתי רק 10 דקות בים. כי כבר, כפי שאתם יודעים, כבר הייתי מקודם במתקנים של הספא, והייתי בבריכה ובסאונה, אז הרגיש לי שזה סוג של הספיק לי גם להיות 10 דקות. בדיוק עכשיו באתי לחזור למלון, אני קולט שעושים פה מנחה. יאללה, אני אלך להתפלל איתם. יהי שמי רבה מברך, היה יתברך.
עוד פעם, חזרתי. סוף סוף מלפני כמה זמן הגעתי, דיברתי עם עוד איזה חבר טוב שלמדתי בישיבה, ואני רוצה להגיד גם משהו על מקודם, בקשר לאיפה שהתמקמתי, לא התמקמתי קרוב לחוף, אני אספר לך מה קרה. אני רציתי לקחת כיסא, ראיתי איזה מישהו מניח כיסא, אז כל השאר כיסאות זה היה כבול בשלשלאות, רציתי לקחת את זה, לא עבר איזה כמה שניות, אותו אחד כזה צועק לי כזה, הלו, הלו! אני אומר, כן, מה קורה? אז הוא אומר לי כזה, אתה רוצה כיסא? זה עולה 10 שקל. אמרתי לו, בסדר, אין בעיה. כאילו, יעני אין בעיה, זה יותר נכון ההפך, יש לי בעיה. למה שאני אשלם לך על כיסא 10 שקל? מה, אתה סתום או מה? אתה אבל? אתה טמבל או מה? מה זה 10 שקל על כיסא? איך? אז מה עשיתי? הספסל מלמעלה, התמקמתי שם, ושם הורדתי את הבגדים ושמתי בגד ים, נכנסתי לאיזה 10 דקות, כי היום כבר נכנסתי גם לבריכה וגם לסאונה, זה כבר הספיק לי. אבל גם מה שכן, כשהייתי בספה בבוקר, אז חשבתי באזור השעה אולי 5, 6 כזה, 7 כזה, אולי להתאמן שם, בחדר כושר, עדיין אפילו לא יצא לי להיות שם, ומסתבר שסגרו את החדר כושר בזמן שסגרו את שאר מתקני הספה. כי נגיד אתמול אמרו לי שהחדר כושר פתוח עד 7, ועכשיו אין לי את החדר כושר. לפחות מחר יהיה לי, אבל מה העניין? מחר אני עושה את הצ'ק-אאוט, וגם שעה לפני הצ'ק-אאוט אני עושה עיסוי שוודי, סוג של משאז, זה לגב, ואני מקווה שזה יסתדר לי, כי אני אולי גם ארצה קצת להיכנס לבריכה. לפחות מחר אני אכנס קצת לבריכה, קצת לסאונה, לא הרבה זמן, ואני רוצה בעיקר להתאמן. ככה נראה לי אני אעשה. וכרגע אני רוצה לסכם את החופשה הזאת, שדווקא מאוד כיף לי. וכמובן עכשיו אני מרגיש את התחושה הזאת שיש לי געגועים לכל מיני חברים, וגם למשפחה. כן. למרות שאני רגיל להסתובב לבד ביום יום, כאילו אם אני יוצא להליכות, אבל זה לא כמו לעשות חופשה כמה ימים. כרגע זה כיף, אבל לפעמים זה קצת מרגיש כזה מבודד. כאילו עכשיו יש לי את התחושה הזאת של הגעגוע כזה. תקשיבו, לא יודע אם אתם רואים עליי, אז ככה, אני מרגיש כמו תחושת דיכאון כזה. לא יודע, רק באתי לפה, יש לי מין תחושה כזאת, אני לא יודע למה. אולי כי לא ישנתי טוב בלילה, יכול להיות גם אולי, או שאכלתי משהו לא בריא, אני לא יודע. עכשיו בגלל זה בא לי לשבת לאכול באיזה המבורגר. אין, אני חייב למצוא. אולי זה יעשה אותי קצת שמח, גם בבטן וגם בלב. הופה, שלל בידינו. הופה, הנה חזרתי. הנה כפי שאתם רואים, ההמבורגר, נגסתי כמה, זה רוטב שזיפים, הזמנתי מבורגר סטיישן. וואו, המבורגר טעים. וואי, במיוחד הייתי במאנץ' להמבורגר. וואו. עכשיו אני פה בלובי של המלון, הזמנתי קוקטייל. הבאתי את הקוקטייל איתי, הישר לחדר. הנה כפי שאתם רואים, הבאתי את הקוקטייל איתי לחדר, מול הנוף, אל הים. חיים! וואו! הברמן שעשה לי את הקוקטייל הזה, אני חייב להגיד שהבחור הזה מקצוען. זה מרגיש לי אפילו כמו מיץ רגיל הדבר הזה, מה זה? קטלני. אתם קולטים? השעה כבר 2:35 בלילה. צריך לישון, ומחר אני עושה את הצ'ק-אאוט ב-11 בבוקר. אז זה אומר שאני צריך לקום כבר נראה לי לקראת 7, להניח תפילין, להתפלל כמו שצריך, וללכת לחדר אוכל ברגוע, בלי למהר לשום מקום. כנראה אני גם אתאמן בחדר כושר, כי בכלל את האמת לא יצא לי כל הזמן הזה להתאמן שם, ויכול להיות שאם יהיה לי קצת זמן, אני אהיה מתקני הספה לזמן מאוד מאוד מוגבל, אולי 10 דקות, ממש קצת. זה תלוי בכלל אם יהיה לי זמן, כי גם יש לי לעשות עיסוי שוודי,
ואני רוצה להגיד שזה הולך להיות הפעם הראשונה בחיים שאני הולך לעשות משז. כמובן אצל אנשים מקצוענים שעושים, לא סתם משז שאיזה חבר או מישהו עושה לך. זה לא מדובר על זה. זה עיסוי ממש, זה משחרר. זה מה שאני הולך לעשות, ואחרי זה יהיה לי איזה רבע שעה, זה איך שאני מסיים אני מיד יעלה לחדר, לבש את הבגדים הרגילים, אולי אצלם קצת מה שצריך, יישב קצת בחוץ, קצת להירגע, ואז איך שאני מסיים ויגיע הזמן של הצ'ק-אוט, אני יוצא. עכשיו כבר השעה 23 בלילה, יאללה, אני צריך לישון, יש לי מחר יום עמוס לפניי, אז יאללה, נחכה למחר, לילה טוב. בוקר טוב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו ותעטף בציצית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להניח תפילין. וסתיך לי לעונה וסתיך לי באמונה, בצדק משפט, וסתיך לי באמונה, לדעת את אדוני. אשכרה זה הבוקר האחרון שאני הולך לראות את הנוף המטורף הזה. וואי, אני הולך להתגעגע לזה. עכשיו 7:50 ואני צריך עכשיו ללכת לחדר אוכל, קדימה אוכל, פתן. עכשיו אני מוכן לחדר כושר, אפשר להתחיל לצאת. ואני מקווה שאני גם מספיק קצת לבריכה ולסאונה, ואחרי זה אני אעשה עיסוי. נקווה בכלל שאני אספיק לבריכה. אז נראה לי אני אתאמן איזה 10 דקות, לא יותר מדי זמן. הנה החדר כושר. וואי, זה היה טוב. אני בקושי מתנשף, מה זה?
הרבה זמן גם לא התאמנתי, אולי איזה חצי שבוע. במיוחד מלא זמן לא התאמנתי בחדרי כושר. גם באופן כללי, אני לא מתאמן בחדרי כושר, אני מתאמן בחוץ. בעבר הייתי מתאמן בחדרי כושר, נראה לי לפני איזה אולי שנתיים כזה בערך, אני לא זוכר. פשוט לא היה לי זמן לזה, וגם לא הייתי בה הרבה פעמים, אז כאילו לא היה משתלם לי, אמרתי עדיף לי כבר להתאמן בחוץ. אבל לפחות אם אני פה, אז התאמנתי בחדר כושר. כי מה ששילמתי זה גם כלול במחיר. מתקני הספא, אם זה הבריכה, הסאונה, חדר כושר שם. אז למה לא? אז לכן אני נכנסתי. וואי, אני צריך להתארגן בזריז. למה יש לי עוד 18 דקות עד לעיסוי, ולפחות אני צריך להיות קצת בבריכה, להיות קצת בסאונה, ואז ניכנס לעיסוי. עכשיו אני מוכן. יאללה. יא ביטל סולטן, איזה בלאגן. עכשיו אני אכנס לסאונה היבשה לאיזה 2 דקות. עברה 1.5 דקות, ובעוד 2 דקות אני צריך ללכת לעשות עיסוי. אשכרה פעם ראשונה, מעניין איך זה יהיה. אחרי שהייתי בסאונה 1.5 דקות, הלכתי לשטוף את עצמי קצת, והגבתי קצת את הפנים, ועכשיו אפשר ללכת לעיסוי. הנה עכשיו נכנסתי לספא, והנחתי את המגבת. וואו, איזה יופי. חזרתי מהעיסוי, עכשיו נותר לי 10 דקות לצ'ק-אוט. וואו, תקשיבו, זה היה כל כך משחרר. אני לא רציתי לצלם את זה כי אני אישית לא הרגשתי בנוח, וגם העדפתי ככה, במיוחד שזה פעם ראשונה. ואני לא חושב שבדרך כלל מצלמים דברים כאלה, למרות שזה בסדר, זה כאילו משהו ברגליים, בגב, בבטן. אבל אני מעדיף לא לצלם את זה ולהעלות את זה. גם את האמת לא צילמתי. עכשיו אני פה במרפסת, זה הפעם האחרונה שאני הולך לראות את הנוף הזה. וואו, אני מתגעגע לנוף הזה. עבר 8 דקות כפי שאמרתי מהצ'קאוט, וואי, אני חייב להזדרז. הכל כבר כמעט מוכן, ואז אני יכול לצאת. צאתנו לשלום. היה חוויה כל היומיים האלה. וואו, היה מטורף. יאללה, זה הזמן לצאת. בואו נראה איזה מעלית יצא לנו עכשיו, או סלינה גומז, או הסולטן, יא ביטי סולטן. הופה, יא ביטי סולטן! דלת כבדה, הנה הצד. עכשיו אני פה בטיילת של נתניה, בדרך חזור. וואי, חם לי. וואי, איך אני מזיע עכשיו. תקשיבו איזה קטע. החלפתי שקית, אני אגיד לכם למה. מקודם על הדרך נפל לי בקבוק, התנפץ לי. לפחות נפץ לי הסודה. בסדר, לא נורא. במילא לפחות אני לא אוהב סודה. אז ככה שבמילא לא אכפת לי. אבל מישהו הביא לי שקית מאיזה חנות. בדיוק באיזה חנות שבו נפל לי הבקבוק. הייתי ליד איזה חנות של איזה מישהו. הוא ראה שהתנפץ לי הבקבוק, אז הוא בא, הביא לי שקית חדש. וואו, מעריך את זה מאוד. אנשים, תהיו ככה, תהיו אכפתי. לא שאני אומר שהוא חייב לי או משהו, אבל אני אומר, באופן כללי, תהיו אנשים אכפתי. תדאגו אחד לשני. ככה אנחנו צריכים להיות, כל בן אדם. עכשיו ירדתי מהתחנה, ירדתי בהרצליה, ועכשיו אני לוקח את הרכבת לירושלים.
סוף סוף הגענו לירושלים עיר הקודש. חברים יקרים, אני רוצה להגיד לכם שהיה לי חופשה מאוד מאוד טובה. אני לא ציפיתי שיהיה ככה. זה היה הדבר הכי טוב שיכלתי לעשות בחיים שלי. הלכתי גם פעם הראשונה במלון של 5 כוכבים ולבדי, וגם פעם ראשונה שעשיתי משז, עיסוי. זה היה הדבר הכי טוב שיכלתי לעשות בחיים שלי, שתדעו. גם בהתחלה, כשתכננתי לעשות את זה, סיפרתי את זה לכמה מהסביבה שלי ולחלק מהמשפחה, וחלקם אמרו לי, לא כדאי לך לעשות לבד, אתה סתם תרגיש בודד, זה לא עשה לך טוב. אני יכול להגיד להם, אפילו אחרי החופשה אני אמרתי להם, אתם סתם מבלבלים את המוח, אתם לא ניסיתם. ואני אומר את זה במיוחד למי שרוצה לנסות דברים לבד. לנסות דברים לבד, לפעמים זה יכול להיות הדבר הכי טוב. כן, כמו ששמעתם, זה יכול להיות הדבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות בחיים שלכם. אתם יודעים למה? לפעמים ישנם מצבים בחיים שלנו שיש אצלנו סביבה של אנשים ווחשים, אנשים שמחפשים לרדת עליך, לעשות לך רע בכל מיני מצבים. תאמינו לי, גם אני הייתי לפעמים במצבים כאלה בחיים, ואני יכול להגיד לכם, עצם זה שגם הלכתי לבד לשם, זה היה הרבה יותר כיף, פי 1000 יותר מחברים שכאלה. לפעמים אני יכול להגיד לכם, לפעמים זה טוב להיות לבד. כמובן לא יותר מדי, כי זה יכול לבודד באיזשהו שלב, אבל כן, ישנם מצבים שעדיף להיות לבד, ולפעמים גם צריך את הסביבה שלך, צריך חברים אמיתיים. אבל אני מעצמי רציתי לנסות ולראות איך זה ללכת לחופשה לבד, ותאמינו לי, זה הדבר הכי טוב שיכלתי לעשות בחיים שלי. ולא התאכזבתי אפילו לרגע, ההפך, זה הדבר שאני הכי הייתי גאה בו. ההישג הכי טוב שיכלתי להשיג. ואני שנים על גבי שנים אני חלמתי יום אחד להיות במלון של 5 כוכבים, והגשמתי את החלום הזה. אני גאה בעצמי. אז אם נהניתם מהסרטון, אל תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ ולהפעיל את כפתור הפעמון, וכמובן תעקבו אחריי באינסטגרם וגם בטיק טוק. והכי חשוב, בכל יום אל תשכחו לפתוח את היום עם גלגלון וסלטות. תעשו את זה בכל יום, והראשון שמגיב לפתוח את היום עם גלגלון וסלטות יופיע בסרטון הבא. אז עד כאן הסרטון, אז יאללה ביי.